עכשיו באים, באמצע הדרבי, אתה לא מתבייש? תחזור, תחזור אחרי המשחק. כמה זמן תמשיכו לרסס עד שהג'וק ימות? נו, עוד לא הלכת. קחו רייד מקס, קוטל את כולם במהירות. ריסוס קטלני מרייד מקס והג'וקים מרימים רגליים מיד. אז למה לחכות? עוברים מהר לרייד מקס. רייד מקס, קוטל את כולם במהירות.